טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים לעוד אירוע של וואי. תודה רבה לכולכם שהגעתם, תודה לכל הצוות המדהים שמארגן את האירוע הזה, תודה לסמולה שמארח אותנו פה בכיף שלנו. לפני שנציג את האירוע המרכזי של הערב, אנחנו רוצים להזכיר לכם שבינואר, ב-25 בינואר, יש לנו עוד אירוע. ישאל גרין, מייסד סולוטו, שיחק בסדרת הריאליטי מחוברים, יגיע לפה וידבר, אלון סיכון בישראל. ובפברואר יש גם עוד הפתעות, אבל אנחנו נשאיר את זה לכם. זהו. טוב לכולכם, אני רוצה להציג לפניכם את פרופסור מרדכי קרמיצר. פרופסור קרמיצר שהגיע לו במיוחד, הוא סגן נשיא המכון הישראלי לדמוקרטיה. בעברו כיהן כדקן הפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית, והוא נמנה מייסדי חוק הפלילי המודרני. פרופסור קרמיצר. טוב. טוב, אני מקווה שעכשיו שומעים. אני אתחיל על תוכן הדברים שלא יהיה. שנייה מרדכי, אם אתה מבין. אולי ננסה בלי? חד, חד. טוב, ערב טוב. אני מתנצל מראש על תוכן הדברים שלא יהיה משמח, אבל הנושא הוא לא משמח. אני רוצה להציג, אני אעשה את זה בקיצור, כמה מגמות בחקיקה של הכנסת שהן בעייתיות מבחינה דמוקרטית. אבל לפני שאני אגיד משהו על המגמות האלה, חקיקה בכנסת היא בדרך כלל לא דבר שהוא מבודד מתופעות חברתיות. ואפשר להרגיש שיש משהו לא טוב שמתרחש בחברה הישראלית, במימד של היותה דמוקרטיה מתוקנת ומדינת חוק, גם מחוץ לבית המחוקקים, תופעות כמו הדרת נשים, הדרת אתיופים, תופעות כמו אלימות בשטחים לאחרונה, כולל כלפי כוחות הביטחון, מלמדים על איזושהי אווירה לא בריאה. עכשיו, בכנסת אנחנו עדים לגל גדול של יוזמות חקיקה. כשאני אומר גל גדול, יש עשרות רבות של הצעות חוק בעייתיות מבחינה דמוקרטית. כמעט כולן הן הצעות חוק פרטיות. אחד הקשיים להתמודד איתן נובע מהעובדה שיש כל כך הרבה הצעות, וקל מאוד להישחק במאבק נגד ההצעות האלה. עכשיו, ההצעות האלה יש להן כמה ראשי חץ. ראש חץ אחד מכוון כלפי חופש הביטוי. דוגמה ראשונה לחוק שכבר עבר, שיש לו השלכה על חופש הביטוי, הוא חוק החרם. לפי חוק החרם, אם מישהו אומר, אם אני הייתי אומר כאן, אני קורא לשחקני תיאטרון לא להופיע בתיאטרון בקריית ארבע, אפשר היה לתבוע אותי בתביעה אזרחית ולזכות נגדי בפיצויים ללא הוכחת נזק. כמו שאתם יודעים, תלויות ועומדות בכנסת הצעות חוק נגד הארגונים של החברה האזרחית, שבעצם מבקשות לסגור את הארגונים האלה על ידי פגיעה בתקצוב שלהם ככל שהוא בא ממדינות זרות ומארגונים בינלאומיים.
יש הצעת חוק בנושא לשון הרע, שלפיה ניתן יהיה להטיל פיצויים ללא הוכחת נזק בהיקף שהוא גדול פי שישה מההיקף שמקובל היום, ובתנאים מסוימים גם פי הרבה יותר מזה. ההצעה הזאת האחרונה לתיקון חוק לשון הרע, יש לה תכלית ברורה להטיל אימה על עיתונאים מתחקרים כדי להוריד מראש את התמריץ לעשות תחקיר, או אם נעשה תחקיר לפרסם אותו, אם יש איזשהו סיכון שבתוך התחקיר הזה יש משהו שחשוף לתביעה של לשון הרע. כיוון אחר של הצעות החקיקה הולך אל הנושא של השוויון, והיעד העיקרי הוא המיעוט הערבי. חוק שעבר הוא חוק ועדות הקבלה. לפי החוק הזה, ועדת קבלה ביישוב קהילתי, יישוב קהילתי לא חייב להיות יישוב בעל אפיון קהילתי מובהק, מה שמגדיר אותו הוא שיש בו עד 400 בתי אב באזורי הגליל והנגב. ועדת קבלה ביישוב כזה יכולה להחליט לא לקבל מי שרוצה להתגורר ביישוב כזה בגלל שהוא לא מתאים או היא לא מתאימה למרקם החברתי-תרבותי של היישוב. יושב ראש ועדת חוקה הסביר בפומבי שהמטרה היא בעיקר למנוע ממי שאינם יוצאי צבא, קרי ערבים, להתגורר ביישובים יהודיים ציוניים. על הדרך ועדות קבלה תוכלנה למנוע גם מאנשים אחרים שהם נחשבים, ואני מדגיש את המילה נחשבים כדי לא להגיד שאני עושה את הסטיגמה הזאת, שהם נחשבים בידי מישהו כלא מעלים את ערך הקרקע ביישוב, בין אם זה אנשים מאוד מבוגרים או אנשים עם מוצאים בלתי יהודים, אמהות חד-הוריות וכיוצא בהם. בנושא של הערבים יש גם שורה שלמה של הצעות חוקי נאמנות, שהרעיון הבסיסי שלהן שכל מי שירצה לזוז בארץ הזאת, להוציא רישיון נהיגה, לחדש תעודת זהות, יצטרך לחתום על הצהרת נאמנות למדינה יהודית דמוקרטית וציונית. אחת ההצעות האלה מנומקות בהנמקה המעניינת שיש הרבה עבריינות בקרב האוכלוסייה הערבית, ולכן מבקשים שאנשים יחתמו על הצהרת נאמנות, כאילו יש איזשהו קשר בין החתימה על הצהרת נאמנות לבין מניעת עבריינות. הכיוון השלישי של הצעות החוק הולך כלפי בית המשפט, בעיקר בית המשפט העליון. חלק מההצעות מבקשות לקצץ בדרכים שונות בסמכויות של בית המשפט, והצעות אחרות מבקשות לעשות פוליטיזציה של דרכי המינוי או לפגוע בעצמאות של המוסד הזה. בין היתר עלתה הצעה שבכנסת יערך שימוע למועמדים לשפיטה בבית המשפט העליון, וכפי שההצעה הזאת נומקה, כדי להבטיח שבית המשפט העליון לא יהיה יותר מוסד פוסט-ציוני שמסכן את קיום המדינה, אלא המועמדים לשפיטה ייבחנו על העמדות הפוליטיות שלהם כדי להבטיח שהם לא פוסט-ציוניים שמסכנים את קיום המדינה. אני מקווה שהאנשים שנמצאים פה מבינים ויודעים שאין שום קשר בין התיאור הנטען הזה לגבי בית המשפט העליון לבין דמותו האמיתית של בית המשפט העליון על שופטיו כפי שהוא קיים היום. בקבוצה הרביעית של חוקים הייתי מציין
חוקים ששוברים כללי משחק. היוזמה האחרונה שהייתה בתחום הזה, הייתה יוזמה, היא קשורה לבית המשפט, אבל יש כאן איזשהו מאפיין מיוחד, לשנות את האופן שבו מועצת לשכת עורכי הדין בוחרת את שני הנציגים שלה לוועדה לבחירת שופטים, כאשר ההצעה הזאת באה אחרי ששני הנציגים שהמועצה בחרה לא מצאו חן בעיני הקואליציה. ואז באו והציעו חוק כדי שיתקיימו בחירות מחודשות, כדי שהנציגים האלה יודחו, והבחירות החדשות, כך קיוו המציעים, יניבו תוצאות יותר נוחות לקואליציה. לגבי הוועדות לבחירת שופטים וקאדים, הוצע שיושב ראש לשכת עורכי הדין, שהוא דווקא מקובל על הקואליציה, יבחר את הנציגים. אני שאלתי את המציעים, הייתי בכנסת, שאלתי את המציעים, מה יקרה בעתיד אם יהיה יושב ראש של הלשכה שהוא לא איש של הקואליציה? אז אמרו לי, נשנה את החוק. כלומר, החוק זה איזשהו סמרטוט שאתה, אם הוא לא מניב את התוצאה שאתה רוצה, אתה משנה אותו כדי להנדס את התוצאה שאתה תקבל. דוגמה נוספת, ההצעה הזאת נעצרה, לא ברור אם היא ירדה לחלוטין מהפרק, אבל היא נעצרה. הצעה אחרת, שעדיין לא ברור גורלה, זה מה שנקרא הצעת חוק לפיד, שהיא הצעה מעניינת למדי, שלפיה אדם שעובד בתקשורת חייב בתקופת צינון של בין חצי שנה או שנה, כדי בין התפקוד שלו בתקשורת לבין השתתפותו בבחירות לכנסת. זו הצעת חוק שאין דומה לה בשום מדינה דמוקרטית בעולם, שברור שהיא באה למנוע ממתחרה שלפי הסקרים נהנה מפופולריות להשתתף בבחירות. כלומר, הכנסת גילתה שיש דרך חדשה להתנהל בדמוקרטיה, במקום להתחרות ולזכות בקלפי, פשוט להנדס את שיטת הבחירות על ידי זה שאתה מסלק מהמגרש מלכתחילה מועמדים שמסכנים את אלה שנמצאים בפנים. זה בקליפת אגוז הדברים שמונחים על שולחנה של הכנסת. כפי שכבר ציינתי, שניים מהחוקים שהוזכרו כאן עברו. כדאי גם לציין את חוק הנכבה, שגם הוא עבר, שלפיו אם למשל מועצה מקומית מציינת את הנכבה בהקשר של יום העצמאות או היום ההכרזה למדינה, ניתן יהיה לפגוע בתקציביה עד פי שלושה. זה התחיל עם עבירה פלילית, עם הצעה שזאת תהיה עבירה פלילית, זה אחר כך עבר לעד פי עשרה, בסוף מה שעבר זה שעד פי שלושה מההוצאה שהוצאה אפשר יהיה לקחת מהתקציבים שהמדינה מקצה לאותה מועצה מקומית. שימו לב כאן שהפגיעה תהיה באנשים שיכול להיות שאין להם שום קשר לאירוע שהמועצה הזאת עשתה, שכתוצאה מהפגיעה בתקציב צריך יהיה לסגור גן ילדים או לפגוע בפעולת מתנס ולפגוע באנשים שהם לחלוטין בלתי מעורבים באותו אירוע נפשע, במרכאות אני אומר, של ציון יום הנכבה. הנקודה שאני רוצה עוד לציין אותה, ואז נפתח את זה לשאלות, אולי לפני זה אני אומר משהו. הניסיון בהתמודדות עם החוקים האלה מלמד שבעוד שיש כוחות לא מבוטלים בכנסת
שמעוניינים בקידום של יוזמות חקיקה מהסוג הזה. יש גם לא מעט התנגדות בכנסת, כולל בליכוד, להצעות הללו, ושבהפעלה של לחץ ציבורי אפשר לעצור את ההצעות האלה. כלומר, לגבי השאלה של תחזית העתיד, איך ייראה ספר החוקים שלנו, איך תיראה שיטת המשפט שלנו, לאזרחיות ולאזרחים יש מה לומר, ומה שהם אומרים יש לו השפעה על מה שבסופו של דבר ייווצר בכנסת. הנקודה שאני עוד רוצה להגיד עליה משהו, היא השאלה איך מסבירים את הדבר הזה שקורה עכשיו. ולמה הוא קורה עכשיו והוא לא קרה קודם. אז אני לא בטוח שיש לי תשובה טובה או תשובה מלאה על השאלה הזאת, אבל משהו אני יכול להציע בעניין הזה. הדבר הראשון שצריך להגיד זה לשמוע את אלה שעומדים מאחורי ההצעות האלה, והם אומרים שלשם העברת הצעות מהסוג הזה הם נבחרו, זה מה שהבוחרים שלהם מצפים מהם, והמשמעות של שלטון דמוקרטי היא שהרוב יכול לממש את מה שהוא רוצה. ובעצם אתה שומע חזור ושמוע מהקבוצה הלא גדולה של חברי כנסת, שהיא הכוחות המניעים שעומדים מאחורי רוב היוזמות האלה, את התפיסה של דמוקרטיה כתפיסה של שלטון הרוב. רוב שיכול לעשות מה שהוא רוצה. אין לפי התפיסה הזאת שום מחויבות משטרית לזכויות אדם, אין שום חובת הגינות כלפי המיעוט, הרוב שולט. ויש איזו טענה שלמרות שהימין כאילו בשלטון הרבה שנים, הוא לא הביא עדיין לידי ביטוי את כוח השלטון שלו, ועכשיו הזמן באמת לעשות הפגנת כוח, והפגנת הכוח הזאת היא דבר שהבוחרים מצפים לו. זה מה שהאנשים האלה אומרים. הייתי מוסיף לתיאור הזה משהו שמרגישים גם בהקשרים אחרים, שנגמרה כאילו הסבלנות לשמוע ביקורת על השלטון. כי אם אתם מסתכלים על הכיוון של החוקים נגד חופש הביטוי, הם לא נמצאים לבדם בשטח. יש הסגירה הקרובה של ערוץ 10 שנקשרת לתחקיר ביקורתי על נסיעות לחוץ לארץ של ראש הממשלה, ועם הצעה שהוצעה כנראה לערוץ 10 לפטר את מי שעשה את התחקיר הזה ולהציל את הערוץ. יש הניסיון לסגור את הטלוויזיה החינוכית בגלל שגם שם יש מישהו שמשמיע ביקורת על ראש הממשלה. מי שעוקב אחרי מה שקורה ברשות השידור רואה גם שם מהלכים של סתימת קולות מבקרים. אז יש איזה חוסר סובלנות, חוסר מוכנות לשמוע ביקורת. יש קריאה של מפת החברה הישראלית שלפיה הצעות חוק שמכוונות נגד ערבים יש להם פופולריות בקרב חלקים של הציבור היהודי. אני מניח שאנשים שחושבים ככה נסמכים בין השאר על סקרי עמדות דעת קהל שנעשות בקרב היהודים, שמגלות מידה לא מבוטלת של עוינות כלפי הערבים הישראלים. נדמה לי גם שיש כאן פירות באושים של מערכות חינוך שלא הניבו
אזרחים מחויבים לדמוקרטיה, זה נכון מאוד, או נכון באופן מוחלט לגבי מערכת החינוך החרדית, זה נכון במידה מובהקת לגבי מערכת החינוך הדתית-לאומית, וזה נכון גם לגבי מערכת החינוך הממלכתית, אם כי במידה פחותה. יכול להיות שהמהלכים שאנחנו רואים קשורים גם לשאלה של הסכסוך הישראלי-פלסטיני. אם התפיסה הפוליטית, היא תפיסה שאנחנו נמצאים בסכסוך מהותי ומתמיד, שאין בעצם דרך ליישב אותו, כלומר, אין תקווה ריאלית לחבות את הסכסוך, כי אז מה שנובע מזה, שנגזר עלינו להיות במצב מתמשך של סכסוך שהוא יכול להיות על אש קטנה בזמן מסוים, אבל ברור שיהיו לו התלקחויות חוזרות ונשנות, וברור שאם זה האופק, אופק של מאבק מזוין מתמשך ארוך שנים, אז מחשבות על דמוקרטיה תוססת עם ביקורת על השלטון, ארגוני זכויות אדם פעילים וכולי, זה לא בדיוק הולך ביחד. מצטרף לזה שיש דלגיטימציה של ישראל בעולם, אז מנסים למנוע את הדלגיטימציה על ידי סתימת פיות מבפנים, למרות שבפועל זה עושה את ה... אני רוצה שתתייחס לגבי האמירה של היועץ המשפטי היום, שהוא חושב שהטבות כאלה מהסוג הזה הן חוקתיות. אפשר לחזור על השאלה? לא, גם אני לא הבנתי את השאלה. היועץ המשפטי היום פרסם שהטבות לכאלה, רק לכאלה ששירתו בצבא או בשירות לאומי, חוקים כאלה, הטבות כאלה הן חוקיות. אני לא שמעתי מה שאמר היועץ המשפטי היום, אני לא יודע, לא יכול להתייחס לזה, אבל ברור ש... וזה לא יהיה שום חידוש, ש... והדבר הזה קיים כבר היום, שאנשים שמשרתים שירות צבאי מקבלים הטבות, והם ודאי זכאים לקבל הטבות, וכנ"ל אנשים שעושים שירות לאומי. מה שלא סביר בעיניי, זה אחת מהצעות החוק למשל, ביקשה לקבוע שיוצאי צבא יקבלו העדפה במינויים למשרות בשירות הציבורי. הדבר הזה נראה בעיניי בלתי מוצדק, מהסיבה הפשוטה שהעדפות מתקנות אתה נותן לקבוצות שבאופן שיטתי ולאורך זמן מתגלות כקבוצות מקופחות בקבלה למקום כלשהו. אז אתה מנסה לתקן את הקיפוח על ידי זה שאתה יוצר מנגנון של העדפה מתקנת. עכשיו, יוצאי צבא לא סובלים משום קיפוח בקבלה למשרות לשירות הציבורי, ולכן אין סיבה להפוך אותם לקבוצה מקופחת וליצור להם העדפה מתקנת בהקשר הזה. תוצאה של חוק כזה, אם הוא יעבור, תהיה שהסיכוי של מישהו ששייך למיעוט הערבי, שהיום מיוצגים בשירות הציבורי באחוז שקטן פי כמה וכמה מחלקם באוכלוסייה, שהסיכוי שלהם להשתלב בשירות הציבורי יורע עוד יותר. עכשיו, הם לא צריכים לעשות שירות לאומי? בבקשה? הם לא צריכים לעשות שירות לאומי? מה מונע מהם לעשות שירות לאומי? אני חושב שהנושא של השירות הלאומי הוא בעייתי מהבחינה הזאת, שהמדינה לא הקימה מסגרת של
שירות לאומי או שירות אזרחי, והיא לא הטילה חובה על אנשים לשרת שירות אזרחי, דבר שנתון בידיה, אלא היא השאירה את הדבר הזה כעניין התנדבותי, ולכן אם העניין הזה הוא עניין התנדבותי, העובדה אם מישהו מתנדב או לא מתנדב, לא צריכה להיות סיבה למנוע ממנו זכויות במדינה שמחויבת לשוויון. זה היה מנחם בגין שאמר שההחלטה שהערבים לא משרתים בצבא היא לא החלטה של הערבים, אלא היא החלטה של המדינה, ולכן העובדה שהם לא משרתים בצבא לא יכולה להיות סיבה לפגוע בזכות שלהם לשוויון. אני חושב שלמרות שהדברים האלה נאמרו לפני כ-50 שנה, אולי יותר, הם נשארו נכונים גם היום. נפל עלינו היום בצורה שלא הייתה כמובן. ואני שואלת עצמי, איפה חוקי היסוד? יש לי שואל עם הערכת שמה שחוקי יסוד. בוא נתחיל בכבוד האדם חוקתו בכלל של הסיפתח, ואנחנו רואים פה חוקים שהתפרו, לא עומדים בחוק יסוד שלנו. האם זה לא סוג של מנגנון שאפשר להכיל אותו על סוג החקיקה הנוכחית? זה דבר אחד. דבר נוסף זה האם בעצם מערכת המשפט כפי שהיא כיום מוחלשת בהרבה ממה שהייתה למשל בימיו של פרופסור אהרן ברק, לפחות לגבי העניין של הכל שפיט. אנחנו רואים שלא הכל שפיט ולא הכל עומד בסופו של דבר מבחינה משפטית, והרבה מאוד מהכוח של בית המשפט עבד. איך אתה רואה את השינויים הפרסונליים שיחולו עכשיו ממש בקרוב לקרוב משפיעים בעצם על מערכת הזאת, כגורם מאזן את מערכת המחוקקת והשוטרים בצד? אני חושב שלגבי השאלה הראשונה שלך, אין עדיין הפנמה מלאה וחזקה של חוקי היסוד שעוסקים בזכויות אדם. זה כנראה תהליך שהוא יותר ארוך ממה שחשבו אלה שהאמינו שמתרחשת מהפכה חוקתית. הטעם בהם הוא שהחוקים שסותרים את חוקי היסוד יגיעו לבית המשפט, ובית המשפט יוכל לקבוע שהם אינם מתיישבים עם חוק היסוד, ואז הם יהיו בטלים, כלומר, יש טעם, חוקי היסוד. ואף חוק החרם, שנוצר חוק חרם, בהגדרה שלו, הוא נוגד את כבוד האדם החוקתו, חוק שבטוי או משהו. כן, לכן חוק החרם יידון בבית המשפט, בית המשפט יוכל לקבוע שאותם חלקים מחוק החרם שנוגדים את חוק היסוד, אין להם תוקף משפטי. אז יש משהו שהועילו חכמים בתקנתם. יחד עם זה, אני לא מקנא בבית המשפט, במצב שבו שורה ארוכה של חוקים תתגלגל על שולחנו. צריך לזכור שהסמכות של בית המשפט עצמו ניתנת לשינוי על ידי הכנסת. יש לא מעט אנשים בכנסת, חברי כנסת, שיש להם יחס עוין לבית המשפט, כך שזה לא מצב טוב. החברה הישראלית לא תהיה מצב טוב אם יוסיפו לעבור חוקים רבים כאלה, ואם קרש ההצלה היחידי שישאר יהיה בית המשפט, לא בטוח שבית המשפט יוכל להרשות לעצמו לעמוד ב... אוקיי, זה יותר טוב ממה שאתה הצעת, שהציבור שבעצם משופן אחד לארבע שנים סוף כל, ללכת ול... לא, אני לא מקבל את זה בשום אופן שלציבור יש פעם אחת בארבע שנים. זו תפיסה לחלוטין לא נכונה. הציבור יש לו זכות קבועה ומתמדת להשמיע את דעתו כל הזמן, ואם הציבור ממלא את תפקידו האזרחי, הוא יכול למצוא דרכים
להשמיע את דעתו באופן שוטף, ואין לי ספק שדרך הרבה יותר נכונה לטפל ביוזמות החקיקה האלה, למנוע מהם לעבור על ידי הפעלת לחץ ציבורי, מאשר לשבת בשקט ולקוות שבית המשפט יוציא לנו את הארמונים מהאש, משום שיכול להיות שנגלה שהוא לא מספיק חזק להוציא את כל הארמונים מהאש, וזה יכול להיות דבר מאוד, מאוד מסוכן. לגבי הכל שפיט, אני לא חושב שאנחנו נוכל לקיים דיאלוג, כי אנשים לא שומעים את מה שאת אומרת. לגבי השאלה של הכל שפיט, הנשיא ברק אף פעם לא אמר שהכל שפיט. הוא אמר שני משפטים. הוא אמר ברמה הנורמטיבית הכל שפיט, אבל אחר כך באה רמה מוסדית, וברמה המוסדית יש שאלות שראוי שבית משפט לא יטפל בהן. אז לקחו את החלק הראשון באמירה שלו, הוציאו אותו מההקשר הכולל, וזרקו לעולם שהכל שפיט, אבל לא זה מה שחשוב. שאלת אותי מה יעשו המינויים החדשים לבית המשפט העליון, אני מקווה שהם יעשו לו טוב. אני חושב שבסך הכל זו חבילה טובה של מינויים, ואני מקווה שהם יחסכו את בית המשפט גם מקצועית וגם ציבורית. בבקשה. כן, אתה. אני. דיברת על זה בתחילת דבריך, שקל להישחק בגבול הצעות חוק לא דמוקרטיות. השאלה שלי היא עד כמה במקרה הזה חקיקה דמוקרטית יעילה, הצעות חוק דמוקרטיות, כדי להילחם במגמה הזאת. אני לא חושב שאתה יכול להילחם במגמה הזאת על ידי הצעות חוק. זה רק עניין ציבורי. אתה צריך לבלום אותם. אתה צריך לבלום אותם, ואני אומר, הקל להישחק משום שזה גל שכל הזמן בא, כמעט כל יום אתה מוצא הצעות חדשות כאלה. לפני שבועיים או שלושה גילינו ביום חמישי ממש במקרה את הצעת החוק של חברת הכנסת אנסטסיה מיכאלי, שופכת המים, ש... הציע לקבוע שבית תפילה שמשתמש במגבר יוצר רעש בלתי סביר, דבר שהוא מהווה עבירה פלילית. עכשיו, ההצעה הזאת היא הצעה משונה, משום שיש חוק קיים שאומר שמי שיוצר רעש בלתי סביר, וזה כולל כמובן גם מוסדות תפילה, עובר בזה עבירה פלילית. בשביל זה לא צריך את החוק של הגברת מיכאלי. מצד שני ברור שאין שום היגיון בעולם לקבוע שכל בית תפילה שמשתמש במגבר בלי קשר לשאלה מה עוצמת הרעש, יוצא רעש בלתי סביר. זה בהחלט אבסורד לקבוע ברמת הנורמה שבחוק שכל שימוש במגבר יוצא רעש בלתי סביר, ומשום שגילינו את זה ביום חמישי, יכולנו לכתוב מכתב לשרים של ועדת החקיקה שמתכנסת ביום ראשון, וההצעה הזאת נבלמה. צדק מי שאמר כאן שיש חוק וצריך לאכוף אותו, אבל התשובה לאי אכיפה של חוק היא לא על ידי זה שאתה מחוקק חוק שאתה כותב בו דבר אבסורדי. זה לא טיפול בבעיה של אי אכיפה. לזה התכוונתי כשאמרתי שיש בעיה של שחיקה מול גל של הצעות חוק. חשבתי שהתכוונת לכמות. כן, הכמות היא... הכמות היא אינסופית. אני אומר שוב, אני לא רואה שהצעות חוק דמוקרטיות יכולות לבלום כשלעצמן את הצעות החוק הלא דמוקרטיות. אין ברירה
אלא להיאבק בכל הצעת חוק בלתי דמוקרטית, ולהבטיח שהיא לא עוברת. לא חושב שיש מנגנון אחר. הזכרתי את המנגנון של בית המשפט, אבל אמרתי שזה לא יהיה נכון להשאיר את כל הרמת החוקים הזאת, לתת לה לעבור ולהשאיר אותה לבית המשפט, זה עלול למוטט את בית המשפט. לכן צריך להיאבק ציבורית כדי למנוע מהצעות חוק אנטי-דמוקרטיות להפוך להיות חוקים. לא קיים בשביל משרד המשפטים, גם הוא לא עומד, גם הוא נשחק תחת הגל של והקצב של ההצעות האלה. הציבור יכול להשמיע הכל, צריך להשמיע הכל, כן. השאלה הראשונה שלך לא הבנתי. אני ודאי לא יכול לעשות שיפוט חוקתי לעשרות רבות של הצעות, זה לא יהיה דבר רציני. אני תיארתי את הגל הזה כהצעות חוק שהן בעייתיות מבחינה דמוקרטית. מה תהיה התוצאה אם הם יצטרכו לעבור ביקורת שיפוטית? זו שאלה צריך לבדוק אותה לגופה לגבי כל חוק וחוק. איך אפשר להתמודד עם סתימת פיות באמצעי תקשורת, משום שצעדים שונים של סתימת פיות מוצדקים בציבוקים מקצועיים כאלה או אחרים, ולכן השאלה היא איך אפשר להתמודד עם זה. התשובה היא שזה באמת לא קל להתמודד עם זה, ואני לא יודע לתת תשובה גורפת. אין איזה נוסחת פלא להתמודדות. אני יודע שלאחרונה, נדמה לי אתמול, מבקר המדינה הודיע שהוא בודק מה שנעשה ברשות השידור. ברור שהעובדה שמישהו אומר שהוא עושה צעד מטעמים מקצועיים לא יכולה לחסן את הצעד מפני ביקורת. צריך לבדוק האם באמת יש טעמים מקצועיים סבירים להחלטה מסוימת לא לפרסם משהו, לא לעשות תחקיר על משהו, אבל מבלי לדעת פרטים יותר ספציפיים, אני לא יכול להציע איזה מתכון פלא כללי. לא שומע. אז אמרתי שמבקר המדינה, כן, שמבקר המדינה עושה עכשיו ביקורת על מה שקורה ברשות השידור. אתמול הוא הודיע את זה. התייחסה. זה לא נכון, לדעתי, לומר שהשלטון גילה אדישות או התנכרות לתנועה הזאת. זה לא אומר שהשלטון הולך לבצע בלי לחץ נוסף את מה שהתנועה דרשה. צריך יהיה להמשיך את המאבק. באופן בסיסי הייתי אומר שהמנהיגות בישראל, ואני לא מדבר דווקא על המנהיגות הנוכחית, המנהיגות בישראל מזה די הרבה שנים היא לא מנהיגות מובילה מקדימה. כלומר, אין לנו היום מנהיגים שבאים עם איזושהי תפיסת עולם מגובשת, עם חזון. ככל שאנחנו נרבה לעשות שימוש בכוח ההשפעה שלנו, כוח ההשפעה שלנו נגדל. פשוט צריכים להאמין בכוח של עצמנו. מרדכי, אפשר שאלה אחרונה? כן. שאלה אחרונה, בבקשה. אני? כן. בבקשה. דמוקרטיס. או זה, ואתה אמרת, אתה מאמין שזה
מבוססת על הנציגים שמייצגים את המדינה, ואני לא חושבת שיש שם יחס נכון מבחינת ערבים, יהודים, בכלל כל האנשים שחיים כאילו במדינה הזאת, ואני חושבת שכאילו מיותנו מדינה יהודית יש דברים שעכשיו שוללים את האפשרות של אוכלוסיות חלשות יותר שהן לא יהודיות להתפתח כאן. אנחנו מראש אומרים את מדינה יהודית, וכאילו יש להם איזשהו דג מוסכם שהם יכולים להגיע אליו. ואני שואלת אותך, אתה אמרת שאתה כן רואה את זה ביחד, וזה יעזור לי לשתף ותגיד איך אתה רואה את זה מתקיים. צריך להכין בין... צריך להבחין בין איך הכנסת נוהגת לבין השאלה מה הפוטנציאל של מדינה יהודית ודמוקרטית, איך מדינה יהודית ודמוקרטית יכולה להתממש במציאות. אני נוטה להסכים איתך שכפי שהכנסת נוהגת, היא באמת נוהגת כאילו מה שמדאיג אותה באמת או מה שחשוב לה באמת זה האופי היהודי של המדינה, בעוד שהאופי הדמוקרטי של המדינה מעניין אותה הרבה פחות. זה לא מוכיח שמבחינה מושגית או הגיונית יש באמת סתירה בין היהודיות של המדינה לבין הדמוקרטיות של המדינה. ולהפך, אני הייתי אומר שיהודיות של המדינה, אם מבינים אותה נכון, דווקא מחייבת תפיסה דמוקרטית עמוקה של המדינה. ואני אסביר את הדבר הזה. אני אנסה להסביר את הדבר הזה. היהודים, בהיסטוריה שלהם, רוב ההיסטוריה שלהם, היו מיעוט מקופח ונרדף. לכן נדמה לי שמבחינה מוסרית, חל עלינו הכלל של מה ששנו עלינו לא נעשה למישהו אחר. אנחנו שאנחנו יודעים מה זה להיות מיעוט ולסבול מהיותנו מיעוט, ומכוח ההיגיון של לא תעשה לחברך מה ששנו עליך, יש לנו סיבות טובות לנהוג במיעוט שחי בקרבנו באופן ישר והוגן. ויש לנו גם מכוח התפיסה היהודית כפי שהיא באה לידי ביטוי בחזון של נביאי ישראל, תפיסה של צדק חברתי שהיא הרבה יותר עבה מתפיסות של צדק חברתי של הרבה מאוד דמוקרטיות אחרות. לכן אני אומר שאפשר לשאוב מההיסטוריה היהודית ומהמסורת היהודית אלמנטים שדווקא מחזקים, או יכולים לחזק את האופי הדמוקרטי של המדינה, ואנחנו יכולים להיות, אם נרצה, מדינה יהודית ודמוקרטית למופת. האם אנחנו נהיה מדינה יהודית ודמוקרטית למופת? תלוי בנו. קיבלתי הנחיה שהשאלה שעכשיו עניתי עליה היא השאלה האחרונה, ולכן אני מודה לכם על ההקשבה. איזה מסדר כאן. אז כמו שאומרים, בנימה אופטימית זו, אנחנו רוצים מאוד מאוד להודות לפרופסור מרדכי קרמניצר שהגיע לכאן בהתנדבות כדי לשנות את תרבות הצעירים בישראל, כמו שאנחנו הצענו קודם. אז פרופסור קרמניצר, אנחנו רוצים לתת לך תעודת הוקרה. תודה לך. שמחתי להיות כאן, וערב טוב לכם. אז שוב, תודה רבה לפרופסור מרדכי קרמניצר, תודה רבה לכם שבאתם, תודה לסלון הבר שאירחו אותנו, תודה לצוות המדהים של וויז שהרים את האירוע הזה. אתם מוזמנים להישאר, ליהנות, שיהיה אחלה ערב, ונתראה באירוע הבא ב-25, אותו מקום, אותה שעה.